בית"ר ירושלים, הפועל תל אביב, מחר 8:30, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. וואלה. אתם על מגרש פתוח. אירועי הדרבי מהשבוע החולף, כדורגל וכדורסל, עשויים להיזכר כקו פרשת מים ביחסים שבין הקהל לבין המשטרה. איתנו בעניין הזה דובר המשטרה, ניצב משנה אלי לוי, שלום לך. שלום דניאל, צהריים טובים לך, למאזינים, לצופים, חג שמח. מכל הלב. אז קודם כל, איך אתה מסכם את אירועי השבוע החולף בממשק הזה שאותו הזכרתי הרגע? אז ראשית אני אומר לך, שמעתי קודם לכן שהתלחששתם שאני אוהד של מכבי חיפה, אז אני אומר לך גם כאוהד וגם כאזרח, מודאג מאוד, רף האלימות במגרשים עלה בצורה משמעותית. ראינו את התמונות, תמונות חריגות, אני נמצא במגרשים מאז גיל 5 בקריית אליעזר, ולאחר מכן בכל המגרשים, גם כעיתונאי ששידר, גם את ליגת האלופות ב-2002, והרבה מאוד אירועים. לראות את התמונות האלו, אם בשטח או מעל המרקע, מהדיווחים, מדאיג מאוד, גם כאבא לילדים שהולכים ליציע המשפחות בסמי עופר או באצטדיונים אחרים ברחבי הארץ, מדאיג מאוד. מצד שני, צריך לומר ולהזכיר דניאל, שאנחנו כמשטרה בהובלת מפכ"ל המשטרה רב ניצב יעקב שבתאי מובילים שורה ארוכה של פרמטרים שיכולים להביא לשינוי משמעותי בנושא הזה של טיפול באלימות במגרשים. אז חכה, יהיה זמן לדבר גם על הכללי. אני רוצה לדבר על הספציפי. התמונות האלה של קהל אוהדים הומוגני, במקרה הזה נגיד נטו אוהדים של הפועל תל אביב, שנכנס פרש או נכנסים פרשים פנימה, כשיודעים מה הפוטנציאל הנזק. העדויות של אוהדים שהיו צריכים להרים ילדים עם הראש מעל הקו של המבוגרים כדי שיצליחו לנשום, זה לא היה הכרחי לאור התמונות ולאור האירועים ולאור העדויות של אנשים שאני מכיר שהיו שם. השימוש בפרשים היה מיותר. אז ראשית אני מקווה שאני מדייק, אתה מדבר על המשחק כדורסל ולא על המשחק כדורגל. לא, דרבי כדורגל, זמן קצר לפני הפתיחה. לא, כי אתם מראים את התמונות כרגע של הכדורסל, אז חשבתי שאתה מתכוון על הכדורסל. בואו נדבר על הכדורגל. אם המידע המודיעיני לא היה מתקבל אצלנו, ולא היינו מביאים למעצר של עשרות אוהדים שהתכוונו להפר את הסדר, שנהגו באלימות, אני אומר לך שוב, ביושר, כדובר משטרת ישראל, קומץ קטן מאוד שקלקל לעשרות אלפים, קלקל למאות אלפים ואולי מיליונים שישבו בבית כדי לראות את המשחק. אלי, אם כל הדברים האלה היו נכונים, אני מתאר לעצמי שגם בית המשפט היה מקבל את זה. כולם שוחררו, ולא יוצא מן הכלל. אז אני אומר לך משהו מחוץ למסגרת השיח סביב הספורט הישראלי, אלא באופן כללי שתמיד אני אומר, שחרור בערובה הוא לא תעודת ביטוח לכך שלא יוגשו כתבי אישום, או דוחות מנהליים. שאתה משחרר אדם, שבית המשפט משחרר אדם למעצר בית בתנאים מגבילים, להרחקות, או אפילו בלי תנאים מגבילים, והוא נחקר בפעם אחת, יש מעליו עננה של חשוד בעבירה פלילית, ויכול להיות מצב שיוגש נגדו כתב אישום, ויכול להיות מצב שיוגש נגדו... זה לבטח נראה פחות מאיים ממה שזה נראה בזמן אמת. כולל אגב, התמונות האלה, תמונות הסטילס של המלאך לא נגמר, שבדיעבד אני אומר יכול מאוד להיות שלא כולו קשור בכלל לאוהדים האלה. אני מזכיר שהיה שם איזשהו רימון עשן כחול ורימון עשן צהוב. אצל אוהדים של הפועל תל אביב קשה להעלות על הדעת שזה בכלל קשור אחד לשני, קשור לאירוע הזה. למה לא לבוא ולהגיד, דניאל, כעיתונאי בכיר, כמוביל דעת קהל, כל הכבוד למשטרת ישראל, שמנע את ההחדרה של הפירוטכניקה הזאת, של אמצעי הלחימה. כי אתם עושים את זה בעצמכם, אתם מעללים את עצמכם, אני פשוט לא בטוח שבמקרה הזה בצדק. למה לא לבוא ולהגיד, כל הכבוד למשטרת ישראל, שמנע פגיעה באוהדים? אתה יודע, הפירוטכניקה הזאת, לא רק שהיא גורמת לקביעות, לא רק שהיא יכולה לגרום לשריפה המונית ביציעים, שנינו ראינו בחיינו על המרקע, לא פעם ולא פעמיים מרחבי העולם יחצים, נדלקים ונשרפים. הפירוטכניקה הזאת, דניאל, גם מסרטנת. אני מאמין שיש לך ילדים בבית, אתה לא רוצה שהם ינשמו את החומר הרעיל הזה. היא לא רק גורמת לקביעות, היא גם מסרטנת. הגיע הזמן שנשים גם את זה על השולחן, את הנושא הזה של הבריאות, של הילדים שלנו, של האנשים שמגיעים למשחקים. הנה, אתם מראים על המרקע את הפירוטכניקה, את אמצעי הלחימה. תראה, אנחנו כמשטרה מפעילים מודיעין כל הזמן סביב המשחקים הנפיצים. לקראת משחק נפיץ מהסוג הזה, יש עבודה משותפת גם של המטה הארצי, גם של המחוז המיועד. אנחנו במשחק הזה לא רצינו להגיע לתמונות
של תמונות של פרשים, כמו שאתם מראים כרגע, אם לא היו מפרי סדר, אם לא היו נוהגים באלימות, אם לא היו מגיעים לשם במטרה אחת, ושוב פעם אני אומר, קומץ קטן של קלקל להרבה מאוד אנשים שגם ישבו לראות את המשחק בבית. כן. קומץ קטן של קלקל לכולם ובא להפר את הסדר. אלי, בא להשתמש באלימות, בא להשתמש באמל"ח לא חוקי. מה שרת השימוש בפרשים בלב קהל הומוגני של אותה קבוצה? שאלה מצוינת. בסוף, דניאל, ההחלטה של להשתמש בפרשים או באמצעי לפיזור הפגנות או פיזור כזה או אחר של קהל, בסוף ההחלטה היא של המפקד בשטח. החוק, המדינה, המשטרה, המשרד לביטחון לאומי, הסמיכו את האנשים היקרים האלו, את המפקדים, את מפקד המחוז ניצב פרץ עמר, את מפקד המרחב בובליל, את מפקד התחנה, את כל האנשים האלו, הם האנשים המוסמכים. כמו שאתה מומחה בתקשורת, ואף קצין משטרה לא יבוא ויתערב לך בבניית הליינאפ, או השאלות שאתה שואל את המרואיינים, או הכתבה שאתה עורך, גם אנחנו צריכים לכבד את ההחלטות של מפקדי המשטרה. הם יודעים, הם מקבלים את המידע המודיעיני שלפעמים הציבור לא יודע אותו. אלי, אבל אני אגיד לך מה הבעיה היחידה במה שאתה מציע כאן. אמרת לי קודם למה אתה לא משבח את המשטרה. ראשית, כשהמשטרה עושה, בוא נגיד, איזושהי עצירה של אירוע חמור, כמו במקרה הזה, אם אכן יתברר שהיה קשר וזה של האוהדים וכל הדברים האלה, באמת מנעתם פוטנציאלית אירוע שיכול היה להסתבך. אני מטיל ספק, כי עיתונאי אמור להטיל ספק. אני לא חושב למשל שבקבוקי התבערה האלה קשורים לאוהדים. אתה לא חושב, יש מידע מודיעיני שהתקבל, יש חקירה... כן, מודיעין אבל לא תמיד מדויק, אתה גם יודע את זה, ואני אגיד, יותר מזה, רק כדי להמחיש את הנקודה. אם אתם מוציאים לתקשורת תמונות של רימוני עשן, של אוהדי הפועל תל אביב, וצבעם כחול וצהוב, משהו פה לא הגיוני. משהו לא הגיוני מבחינתך. אנחנו, נכון. מבחינתנו, מנהלים חקירה סמויה. כמו שאמרת, תפקידך לשאול שאלות, להציף את הסוגיות האלה, ותפקידנו לענות. ואני אומר לך באחריות, יש חקירה שמתנהלת, שחרור בערובה, הוא לא תעודת ביטוח, לאדם שמחר יכול לפתוח שמפניה ולהגיד... אמרת את הדברים, אלי, אבל התחלתי להגיד לך קודם גם את דעתי, אמרת, אתם אמורים לשבח אותנו, אני גם חושב שהמשטרה יכולה בסוף אירוע כזה להגיד ב-XYZ יכול להיות שטעינו, ואתם לא עושים את זה, הפתרון היחיד זה להגיד יש בעיה, תפנו למח"ש. ככה המשטרה מתנהלת. לא, ממש אנחנו לא בהינף יד אומרים יש בעיה, תפנו למח"ש, זה החוק. החוק במדינת ישראל קובע. אבל אני חושב שהמשטרה גם צריכה לפעמים לבדוק את עצמה. אני לא זוכר שראיתי בהתנהלות עם האוהדים מקרה אחד שבו המשטרה באה אחרי ואמרה ייתכן שהופעל כוח מוגזם. ייתכן שטעינו. אתה טועה. תן לי דוגמה. אתה טועה וגם מטעה. אז אני אלך איתך למשחק שהייתי בו כאוהד, לא כקצין משטרה, למרות ששירתי אז במשטרה. הפועל תל אביב, מכבי חיפה, בסמי עופר, לפני כמעט שנתיים, משטרת ישראל, בהובלת המפכ"ל וראש אג"ם, ניהלנו בדיקה לעומק של האירועים האלו. המחלקה לחקירות שוטרים קיבלה את כל החומר ובודקת. אנחנו מחויבים מבחינת החוק להגיד לך, דניאל, שאתה בא ואומר לי, אלי, יש קצין משטרה שפגע בי, יש שוטר שפגע בי או בילדים שלי, אני מחויב להגיד לך, לפני למחלקה לחקירות שוטרים של משרד המשפטים, הם אלו שמחליטים. אני רוצה לשמוע את המשטרה גם מודה, במקרים מסוימים, של ממשק קהל ולובשי מדים, יכול להיות שטעינו. לא עכשיו מח"ש והדברים האלה, יכול להיות שטעינו. הטלת ספק. כמו שהאוהדים, כמו שאני מטיל ספק בעבודה שלי, מתי אני טועה, מתי הגזמתי מרואיין, גם אתם יכולים לעשות את זה. אז אני פה בשביל לענות לך, שאנחנו טועים, אנחנו אומרים, ואנחנו מוציאים מסקנות, לא פעם ולא פעמיים, לא רק באירועי הספורט. אגב, יש עוד עולם שמתנהל בחוץ, חוץ מעולם הספורט. אני גם צרכן של אירועי ספורט, אבל יש עוד אירועים, יש לנו את הקטטות עכשיו עם הנתינים הזרים שאנחנו מטפלים, יש לנו את ההיבט של הפחה, את ההיבט של המאבק בפשיעה ברחוב הערבי, על כתפי ההצהרות של משטרת ישראל, יש הרבה מאוד משימות. שתיים, רגע, בכל הדקות האלו שאנחנו מנהלים שיחה, ורואים אותנו כל כך הרבה אנשים, לא שמעתי לך פעם אחת אומר, שופט ספורט שהמפכ"ל מבקש 2.5 איפה, פירוטכניקה קרה, אני באופן אישי פניתי לקבוצות, למנהלים, פירוטכניקה קרה, אומר המפכ"ל, בואו תכניסו בהסדר פירוטכניקה קרה. אני הראשון תקשיב, אנחנו מדברים על זה מדי שבוע בתוכנית. יושב ראש המינהלת, מר כלפון, הבטיח שיעשה פיילוט בדבר הזה. אני מחכה לפיילוט. אבל כשאני מראיין אותו, אני אשאל אותו. לא, כשאתה מראיין את מנהלי הקבוצות, בכדורסל, בכדורגל, את המנכ"לים, את הבעלים,
אתה שואל אותם, למה הם לא מרימים את הכפפה של הפירוטכניקה הקרה, שמפכ"ל המשטרה צועק אותה כבר 2.5 שנים? בוודאי. הנה, בבקשה, למה לא? אבל אני עושה את זה, פשוט ברעיונות עם האנשים הרלוונטיים. אלי, אני עוצר שנייה אחת את הפינג פונג בינינו, כדי להשמיע לך עדויות של אוהדים, אפרופו הדרבי הראשון בעסק, ואחר כך נשמע את תגובתך, הנה. זה היה אירוע אחר, הרבה יותר קיצוני. נשים שבאים לכדורגל, נשים, ילדים בכו, נדחסו, הכל היה מזיע, תורים של שעות, זה פשוט היה נורא. אני שומע את המצוקה שלו סוסים דוהרים לעבר הקהל שבו הוא נמצא, דוחקים אותם, הם נמחצים. פשוט הכניסו את כולם במכה אחת. אז כולם נדחסו בטירוף, נמחצו, ילדים, מבוגרים, מישהו לידי התעלף. בחיים לא נתקלתי בתופעה כזאת של חוסר סדר, של אלימות, של פרשים שנכנסים בקהל שעושים את כל הקהל פשוט עשו עבריינים. איזה הצדקה יש בעולם לכוח של פרשים, כן? זאת אומרת, לא סוס אחד, לא שני סוסים, פרשים על גבי פרשים, כן? בין אוהדים שממתינים להיכנס. מה אתה עונה על הדברים האלה? כולל של נדב פרי, שמכיר את העולם משני צדדיו? גילוי נאות, נדב פרי גם חבר קרוב שלי, ועבדנו הרבה שנים ביחד. אני עונה דבר אחד, אתה יודע, אני רואה כבר כמה דקות ארוכות הרבה מאוד סרטונים. יש סרטון אחד שלא הראית. אתה יודע, ככה כעיתונאים, לעשות את הממשק הזה בין הטענות שלנו לטענות של האוהדים. סרטון אחד שהעברתי לכם באותו ערב, שרואים שזורקים אבנים, שזורקים מקלות, שזורקים ברזלים על שוטרים. הפרשים לא היו נכנסים אם לא היה דוחק, אם לא הייתה הפרת סדר. הפרשים שלנו מנעו פגיעה באוהדים, היה לחץ על הקופות, היו מפירי סדר שבאו והשליחו אבנים. איפה הסרטון הזה, דניאל? איפה הסרטון הזה כעיתונאי, להראות אותו עכשיו על המרקע ולהגיד, הנה הצד של משטרת ישראל? את כל הדברים כבר הראינו בימים האחרונים, עכשיו אנחנו מנהלים שיחה בינך לביני. אני עדיין לא מקבל תשובה לגבי הפרשים, אתה תוכל לראות את זה שוב אם זה ממש עושה לך את זה. הנה אני פה, הנה הסרטון. אני לא יודע אם נזרקו אבנים אגב. אז אני, כמו שהראית וכמו שהשמעת את חברי הטוב נדב פרי, אני גם יכול לספר לך ששני שוטרים נפצעו, ואני יכול לספר לך ששוטרים נפצעו גם באירועים אחרים, באירועי ספורט אחרים. השוטרים שלנו עומדים בחזית כדי לשמור על הסדר הציבורי, כדי שילד בן 5 או אדם מבוגר, הנה אתה מראה פה קצין משטרה שנפצע, שוטרים שלנו נפצעים, למה? למה שוטר שיוצא מהבית למשמרת ארוכה במשימה מסוימת, ואחרי זה יוצא לעוד שעות עבודה, כדי לשמור על הסדר הציבורי במגרש הכדורגל, צריך לחזור פצוע הביתה. את זה תגנו, את זה תעלו לסדר היום. אלי, יש פה תמיד את השאלה של צודק וחכם, ואני חושב שבעניין הזה המשטרה אולי צודקת, אבל לא כל כך פעלה בחוכמה, ואני אתמקד איתך גם בעוד עניין אחד. כמה אבוקות נתפסו במגנומטרים ובבדיקות באצטדיון, אתה יודע? לא, האמת שאין לי את הנתון הזה. אני כדובר המשטרה עסוק גם בענייני הספורט, שזה חשוב לי מאוד לטפל באירועים האלה, אבל יחד עם זה, בימים האחרונים, אני אומר לך ביושר, היו הרבה מאוד אירועים גדולים ברמה של משטרת ישראל, כמו הפשיעה בחברה הערבית עם הרבה מעשי רצח לצערנו הרב, ועם הקטטות של האריתראים, ועם הסד"ד והסדר הציבורי, אין לי את הנתון הזה. אז אני אקל עליך ואומר שבסופו של דבר, עם כל הבדיקות והמגנומטרים נכנסו אבוקות, ואוהדים של מכבי תל אביב השתמשו בהם, זאת אומרת, כל הרעש והמהומה לא מנע את מה שבלאו הכי קורה כבר. אנשים מסליקים את האבוקות האלה בתוך האצטדיון לפני, והמגנומטרים והבדיקות גורמים לכך שלאוהדים שבאים לא כיף. אגב, חלק מהאוהדים אמרו לי שהמגנומטרים האלה בכלל לא מזהים את האבוקות, אז גם אם הם יכולים לזהות, תיאורטית יכולים לעזור, לא במקרה של אבוקות, והתוצאה היא אותה תוצאה. אז אני אומר לך, מגנומטרים הכנסנו, גם היום יהיו מגנומטרים, ואנחנו עושים את הכל. הכנסנו גם את הרשתות מאחורי השערים, אתה מכיר את הרשתות, הוצאנו צוות מיוחד של אנשי משטרה לגרמניה כדי ללמוד את הנושא הזה. אנחנו כמשטרה כל הזמן לומדים את הנושא הזה של אירועי ספורט גדולים. לצערנו הרב, יש גרעין קטן שגורם לתמונות הלא נעימות האלו, ואת חוויית הספורט, שהיא חוויה אחרי הכל, שגם עולה לא מעט כסף למשפחות ולהורים ולצעירים שמגיעים, ובכלל, לכל מי שצריך להגיע, משלם גם לא מעט כסף, והחוויה הזאת מתקלקלת ונהרסת. בסוף, בשורה התחתונה, בוא ביחד נסכם על דבר אחד, לא לאלימות, כן לספורט, את זה אנחנו קוראים. בוא נקווה שהאירועים שראינו בשבוע שעבר היו האירועים האלימים האחרונים מבחינת הספורט הישראלי. אני אומר לך את זה כצרכן ספורט,
כמי שביום חמישי הקרוב בסמי עופר יישב על אזרחי כאוהד של מכבי חיפה, וביום ראשון יישב במשחק נגד הפועל באר שבע. ניצב משנה לוי, יש לך ניסיון בתקשורת לא פחות ממני, אני רואה שאתה חותר כבר לסוף הרעיון, אבל אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה גם לגבי דרבי הכדורסל. כי שם היה כעס אדיר של אוהדים של הפועל תל אביב, על הדרישה, אני אומר, האלתורית, כמעט חילטורית, להציג תעודות זהות. ואז הגיע טיעון הנגד של המשטרה, אנחנו רוצים לבדוק שאוהדים מורחקים לא מגיעים. למה לא לכפות עליהם, על האוהדים שעשו משהו לא בסדר, להתייצב בתחנת המשטרה, ובסוף מי שנפגע זה שוב, זה הקהל הרחב שלא עשה שום דבר לא בסדר, ובאו עם דרישה לא הגיונית. שאלה מצוינת, תן לי להשלים אותה. אגב, אני חותר לסיום כי מחכים לי, התפניתי, זה היה חשוב גם לענות על השאלות, גם שהשאלות הן מקצועיות וקשות, אנחנו תמיד פה כדי לענות, אתם יודעים, אנחנו עולים אצלכם הרבה, עולים בכלי התקשורת. אחד, פנינו באותו יום לכל 90 המורחקים, הן מהצד של הפועל, הן מהצד של מכבי. ברגע שהבנו שחלק גדול מהם לא מתייצבים בתחנות המשטרה ולא עונים לנו, נכנס גם מידע מודיעיני של חלילה פגיעה והפרת סדר ושימוש באמצעי לחימה כאלו ואחרים. אנחנו החלטנו דבר אחד פשוט, לבקש מספר תעודת זהות מהאוהדים של הפועל והאוהדים של מכבי כאחד. אבל אתה מבין שכשיש חשדנות מובנית, אוהד לא רוצה לתת לכם את תעודת הזהות שלו, אם הוא מרגיש שהוא לא עשה כלום, והוא לא יודע איזה שימוש יעשה במספר שהוא מעביר, למשל. דניאל, אמרת שיש לי ניסיון רב, אז אני יכול להגיד לך שיש לי ניסיון רב, גם כעיתונאי וכתב טלוויזיה במשחקי ספורט מעבר לים. גם כאוהד, שהגעתי כאוהד של מכבי חיפה למשחק נגד יובנטוס, וברחוב בדרך שצעדנו ברגל מהמלון, ניגש שוטר וביקש מספר דרכון, נתנו לו את המספר, זה לוקח 4 שניות, על מה המעומד, דניאל? ביקשנו מספרי תעודת זהות, מאוהדים צהובים ואוהדים אדומים כאחד, לא הפלנו אף אחד. היה מידע מודיעיני שחלילה הולכים להפר את הסדר. בסוף, בשורה התחתונה, בין הממשק הזה של לבדוק תעודת זהות או חלילה לא לבדוק ולסיים את האירוע עם הרוגים או עם פצועים, אנחנו כן נבדוק תעודת זהות לכולם שיש מידע מודיעיני. ושוב פעם אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, מי שמחליט על מה שקורה מבחינת המשטרה זה מפקד המחוז, עתיר ניסיון, היה מפקד מחוז חוף, היה מפקד מחוז דרום, היום הוא מפקד מחוז תל אביב, עתיר ניסיון יותר אולי מכל קציני המשטרה האחרים, הוא יודע להחליט טוב ממני וטוב ממך שאנחנו עוסקים בתקשורת, כמו שהוא לא מתערב לנו בעבודה התקשורתית, אנחנו יכולים לסמוך את ידינו עליו שההחלטה שלו מקצועית. ועכשיו אני אקח אותך לשורה התחתונה, אתה מבין שהמשטרה, ביחס המאוד נוקשה של השבוע האחרון, הצליחה במקום שבו אף אירוע בהיסטוריה לא הצליח. וזה לאחד בין מחנות האוהדים, שמפרסמים בעצם את אותן הודעות. הפועל, ביתר, מכבי כיחידה אחת נגד המשטרה והאכיפה המוגזמת. עצוב לי מאוד, ואני ממש בעוד דקה אחת חייב גם לסיים את הרעיון. אם תרצה בפעם הבאה שאני אהיה גם קרוב, אני אבוא ואני אשב אצלך גם שעה ארוכה לענות עוד על שאלות, ובוא נקווה שזה יהיה בעניינים משמחים ולא על מה שהתיישבנו היום לדבר. עצוב לי מאוד השיח שקורה ברשתות החברתיות ובחלק מהתקשורת כנגד משטרת ישראל. אני אומר לך באחריות, לך יש חברים שוטרים וקציני משטרה, לי יש חברים שוטרים וקציני משטרה, אני גם משרת במשטרת ישראל וגאה לשרת במשטרת ישראל, אבל בסוף בשורה התחתונה יש לא מעט גורמים בעלי אינטרסים שמושכים את הכיוון ואת האש לכיוון משטרת ישראל. משטרת ישראל היא לא זו שבאה לזרוק אבנים, היא לא זו שבאה להפר את הסדר, היא לא זו שבאה לקלקל את החגיגה ואירוע ספורט, דרבי תל אביבי, זו חגיגת ספורט לכולנו, אנחנו לא באנו לעשות את זה. יש מפרי סדר, יש פורעי חוק, אותם אנחנו צריכים לשלוח לכלא לשנים ארוכות, כמו שהיה באנגליה לפני 20 ו-30 שנה, אם פעם אחת מפר סדר כזה, אדם כזה שפוגע או מכניס אמצעי לחימה, ייכנס לכלא ל4 ו5 שנים. האמן לי שאתה כמגיש טלוויזיה בכיר בערוץ הספורט, תשב ותפתח במונולוג שבח לבתי המשפט ולמשטרת ישראל. הזמן יגיד אם אתה צודק או אני בעניין הזה. אלי לוי, אני מאחל לך באמת חג שמח ותודה שעלית לשידור. תודה, חג שמח, שיהיו בשורות טובות. אמן.